שאלה הכוללת טרפז. לפי לא שיטת חיווצה. טרפז. הפונקציות הטריגונומטריות, כמו שלמדנו במשולש שער זווית. זה הנושא של השיעור. בואו נפתור את השאלה. אני עכשיו אעלה את השאלה מול העיניים. אני אעתיק את הסרטוט ללוח שלנו. אתם צריכים להעתיק רק את הסרטוט. אין צורך להעתיק את כל השאלה. איזה שיעור אנחנו? אנחנו בשיעור 15. פה רשום. אז בואו נקרא את השאלה. המרובע ABCD הוא טרפז שווה שוקיים, AB מקביל ל-DC. המשכי הצלעות AD ו-BC נפגשים בנקודה E, כמתואר בסרטוט. זווית ACB שווה 60 מעלות, בואו נסמן אותה. זה 60 מעלות. וזווית CDE שווה ל-80 מעלות. איפה היא? המשכי הצלעות נפגשים בנקודה E, CDE 80 מעלות. AC שווה ל-4. חשבו את זוויות המשולש ACE. אוקיי, א'. פשוט יחסית, כי הזווית הזאת היא 120 מעלות, AC 120 מעלות. ואנחנו יודעים שהם שלושה שווה שוקיים, לכן זה 80, זה 40. אם זה 40 וזה 120, אז זה יהיה 20. אז בואו נעשה לזה הוכחה. אז קודם כל אני יודע שזווית ACB שווה 60 מעלות נתון. מכאן אני יכול להסיק שזווית ACE שווה ל-120 מעלות. סכום זוויות צמודות שווה 180 מעלות. עכשיו אני יודע שזווית ADC שווה 80 מעלות, ואני צריך להשתמש בזה שהטרפז הוא שווה שוקיים. ואם הטרפז הוא שווה שוקיים, אז המשולש הוא שווה שוקיים. איך אני אראה את זה? אני יודע שזווית A שווה לזווית... זוויות בסיס שוות. כן, אבל אתה עדיין לא יודע ש-DE שווה ל-CE. מתחלפות, לא? כאילו 60 ואז גם DAC 60. לא, DAC לא 60, כי את לא יודעת ש-AD מקביל ל-BC. זה לא נתון בטרפז? נתון לך ש-DC מקביל ל-AB, את רואה פה? נו, ואז DC מקביל ל-AB, אז מתחלפות.
לא. כי זווית DCA שווה לזווית CAB. לא הזווית הזאת שווה לזווית הזאת. מבינה את ההבדל? כן, אבל אז את לא יכולה להגיד שפה זה 60. את יכולה להוכיח ש-EDC הוא גם שווה שוקיים. איך את יכולה להוכיח את זה? זאת אומרת שזווית A שווה לזווית B. בטרפז שווה שוקיים ABCD זוויות הבסיס שוות. אפי, כן, רפאל לא מצליח להיכנס, הוא לא בקלאס 1. אני עכשיו אכניס אותו. בטרפז שווה שוקיים ABC זוויות הבסיס שוות, ואז אני יודע שזווית A שווה לזווית B, ואני יודע שזווית A שווה לזווית D, זווית A שווה לזווית, אני אעשה לי קצת יותר מקום לרשום, זווית A שווה לזווית ADC, וזווית C, זווית B שווה לזווית לא ADC, EDC. וזווית B שווה לזווית ECD. כי נתון AB מקביל ל-DC וזוויות מתאימות שוות בין ישרים מקבילים. ואז אני יכול להגיד שזווית EDC, CDE שווה לזווית ECD שווה 80 מעלות. זווית EDC שווה לזווית ECD, EDC שווה לזווית EDC שווה 80 מעלות, והנימוק הוא ששתי הזוויות שוות לזוויות שוות, שוות לזוויות ששוות ביניהן, שוות ביניהן. זאת אומרת, זאת שווה ל-A, זאת שווה ל-B, ושתי הזוויות A ו-B שוות אחת לשנייה. אי אפשר להגיד הצבא? תראה, זה פה יותר מדי זוויות מעורבות, אז הצבא וגם נתון, יש כאלה על כל העסק הזה רושמים כלל המעבר, זה לא עובד ככה. צריך שיבינו על מה אתה מתכוון. הנה, זו דוגמה למה כלל המעבר קצת בעייתי. כאילו על כל שלושת השורות האלה רושמים כלל המעבר, ובזה סיימו את הסיפור. ואז מה בדיוק כלל המעבר פה? צריך להסביר את הכלל המעבר הזה. למה ECD שווה ל-EDC? כאילו למה שניהם 80? כי את יודעת ש-A שווה ל-B, נכון? אוקיי. שתי הזוויות שוות לזוויות ששוות ביניהן, ואפילו אפשר לרשום מי הזוויות, זווית A וזווית B. אתם מבינים, פה זה יותר מדי דברים ביחד. ואז מפה אני יכול להגיד שזווית DEC שווה ל-20 מעלות, כי סכום זוויות במשולש DCE שווה 180 מעלות.
ובסך הכל זווית EAC שווה ל 40 מעלות. כי סכום זוויות במשולש ACE שווה 40 מעלות. ואפילו אפשר לצבוע פה, לסמן לבוחן 180 ל-40. 180, נכון. אני אתקן את זה, תודה. זה באמת חשוב, בגלל שאני מעלה את הכל, אז זה חשוב שלא יהיו טעויות, וטוב למי שמתקן אותי. גם במה שאני מקליד, ואם אתם רואים שיש לי טעויות, גם טעויות שגיאת בעברית, אז אפשר להגיד לי שאני אוכל לתקן. אוקיי, סעיף א' סיימנו. סעיף ב' 1. נוריד מ-C גובה ל-AB במשולש ABC. מורידים מ-C גובה ל-AB. נסמן את נקודת החיתוך בין הגובה ל-AB ב-F. זאת אומרת, אני מוריד פה גובה, ואני מסמן את נקודת החיתוך ב-F. חשבו את אורך הקטע AF. טוב. אז מה אני יודע? אני יודע ש-AC שווה 4. אני יודע שכל זה 80. ואני יודע שכל זה 40. זאת אומרת, גם זה 40. ואז המשולש ישר זווית, ואני יכול להשתמש בקוסינוס כדי להגיע ל-AF. אז בואו נרשום את כל הדברים האלה. טענה נימוק. מה הראינו? הראינו שזווית A שווה ל-80 מעלות. זווית A שווה ל-80 מעלות. נתון, זווית CDE שווה 80 מעלות. והראינו בסעיף א' שזווית CDE, שזווית A שווה לזווית CDE. זווית EAC, זווית CAB או CAF, זווית CAF שווה 40 מעלות. הראינו שזווית EAC שווה 40 מעלות וחיסור קטעים. זווית CAF שווה לזווית A פחות זווית EAC. אז זה חיסור זוויות, לא חיסור קטעים. חיסור זוויות, נכון, נכון. זווית CAF שווה ל-40 מעלות. עכשיו זווית CFA שווה 90 מעלות. הורדנו גובה. ומפה אני יכול להשתמש בהגדרת הקוסינוס. קוסינוס 40 שווה ל-AF חלקי 4. הגדרת הקוסינוס במשולש ACF.
ונתון AC שווה 4. מכאן נקבל ש-AF שווה 4 כפול קוסינוס 40, שזה יוצא, נראה לי שכבר חשבתי, 3.06. חישוב. אז סעיף ב1 סיימנו. האם סעיף ב1 ברור לכולם? מעולה. מעולה. סעיף ב2, חשבו את אורך הקטע BF. סעיף ב2. בואו נראה מה זה BF. BF זה הקטע הזה. אז מה יקרה? אנחנו נצטרך קודם כל לחשב את CF, ואז יש לי את הזווית פה 80 מעלות, ואז אני אוכל לחשב את BF עם טנגנס. אז בואו נעשה את זה. נמצא קודם כל את CF. אני מתכנן לפני שאני רושם את הדברים, והרבה פעמים בתכנון אני מתכנן דברים שלא צריך למצוא, אז אני לא רושם את זה בביצוע. אני בביצוע רושם רק מה שצריך בשביל ההוכחה. אז בואו נעשה את זה. נמצא קודם כל את CF. אז אנחנו יודעים שסינוס 40 שווה ל-CF חלקי 4. הגדרת הסינוס במשולש ישר זווית ACF. וה-CF שווה 4 סינוס 40, שחישבתי כמה זה יוצא, 2.57 חישוב. בואו נחכה קצת למי שצריך להעתיק. אפי, אם עושים פיתגורס זה יוצא משהו אחר. יוצא משהו אחר? לא נראה לי, לא יכול להיות. רגע, כן, כאילו חשבתי, רגע. בוא נחשב רגע. תראי, אם יש איזה שינוי ב-0.01 זה בגלל שאנחנו מעגלים, אבל זה לא אמור לצאת בשונה. 4 בריבוע פחות 3.06 בריבוע. נעשה לזה שורש. שורש... לא משנה, סליחה. אוקיי. כן, אז באמת היה מקרה אחד שיצא פעמיים, כי רשמתי נתון מיותר, אבל תיקנתי את זה, כל זה כבר באתר בית ספר. איך יכול להיות דבר כזה נתון מיותר? זאת אומרת, אתה רואה שאני יכול להגיע ל-CF, נכון? כן. CF יוצא 2.57. אבל אם אני רושם בשאלה, CF שווה 3, אז זה נתון מיותר וטעות, אתה מבין? כן. זה מה שנקרא נתון מיותר, ואני יכול להוסיף את הנתון ש-CF שווה 2.57, אבל הוא מיותר, כי אתה יכול להגיע אליו לבד, זה נקרא נתון מיותר. הבנתי. אוקיי. עכשיו, בוא נגיע ל-BF. אז אנחנו יודעים שזווית B שווה 80 מעלות, כי הראינו בסעיף ב1 שזווית A שווה ל-80 מעלות, ובסעיף א'
שזווית A שווה זווית B. אז מפה אני מקבל שטנגנט 80, לא חשבנו אבל את AF, צריך לחשב את AF. AF חישבנו בסעיף ב1, נכון. אבל אני עכשיו מסתכל על משולש BCF. אז אנחנו יודעים שטנגנט 80 שווה ל 2.57 חלקי BF. חישוב. הגדרת הטנגנס במשולש BCF. ואז אני יכול לדעת ש-BF שווה 2.57 חלקי טנגנט 80, שזה בעצם החישוב שלי, ואני מקבל ש-BF שווה 0.45. זה בעצם החישוב של סעיף ב' 2. השאלה, האם עד עכשיו הייתי ברור? יופי. בסעיף ג' מבקשים ממני לחשב את אורכי הצלעות AB ו-DC. בואו נעשה את זה. סעיף ג' אז AB זה לא בעיה, חיבור קטעים. מצאתי את AF ו-FB. AB שווה 3.51. חיבור קטעים. AB שווה ל-AF ועוד BF. עכשיו איך אני אגיע ל-CD? שימו לב. בואו נוריד גובה מ-D ל-G. האמת AG שווה ל-BF, בגלל שהמשולשים האלה חופפים, אבל יותר מהר לחשב את AG שוב, כי הגבהים שווים ואז טנגנס. בגלל זה אני אחשב שוב את AG, כי זה פחות שורות, ואז את AF יש לי, אני אוריד את AG, אני אקבל את DC. בואו נעשה את זה. בניית עזר. בואו נרשום את זה אולי בנימוק. בניית עזר. עדיף להשאיר שורות, אולי נעשה את זה ככה. עדיף כעיקרון לרשום את הבניות עזר לפני הטבלה, אז בגלל זה תמיד עדיף להשאיר איזה שתי שורות, ככה שיהיה לכם מקום לרשום את הבניות עזר. בניית עזר. מ-D הורדה
מ-D גובה או אנך ל-AB, נסמן את החיתוך. איפה אפשר גם לכתוב את הבניית עזר כאילו בטענה ובנימוק? כן, אוקיי. נסמן את חיתוך האנך עם AB ב-G. אז נקבל שטנגנס 80 שווה ל-DG חלקי AG. הגדרת הטנגנס במשולש ישר זווית ATG. ואז מפה אני כבר יכול לקבל את AG 0.45 כי DG גובה בטרפז והראינו בסעיף ב' 2 שגובה הטרפז אז זה היה CF שווה ל 2.57 וחישוב. שוב, יכלנו להגיע לזה ש-AG שווה 0.45 גם עם חפיפת משולשים. ואז מפה אני מקבל ש-BG, ש-FG שווה ל 2.61 חיסור קטעים FG שווה ל-BF פחות AG ל-AF פחות AF פחות AG. AF פחות AG. ונראה לי שהראינו ש-AF שווה, בסעיף ב' 1 הראינו ש-AF שווה ל 3.06. זה שווה 3.06. הראינו בסעיף ב' 1 וזה שווה 0.45. הראינו מקודם, ואז קיבלנו ש-FG שווה 2.61. עכשיו DC שווה גם כן 2.61 כי הורדנו מ-C ומ-D אנכים בטרפז וקיבלנו ש CFGD מלבן ובמלבן הצלעות הנגדיות שוות. אז השתמשנו פה בחיבור קטעים, חיסור קטעים ומלבן. סעיף ד' חשבו את היחס בין שטח המשולש ABE לשטח המשולש DCE. אז פשוט במקרה הזה אפשר להשתמש גם פה בגיאומטריה ובשיקולים אחרים, אבל פה בגלל שיש לנו כבר את הכל אז אנחנו פשוט נחשב את שטח AB, שטח DC
ונחסר. ונחלק. אז נוריד גובה ל-AB במשולש AB. בוא נעשה בניית עזר. נוריד גובה ל-AB במשולש ABE. נסמן את החיתוך של הגובה עם AB ב-H ואת החיתוך שלו עם CD ב-K. זאת אומרת, אני מוריד פה גובה. בוא נעתיק את זה, יהיה יותר נוח. ואז נוריד פה גובה מ-E. נעשה את זה בצבע אחר, באדום. את החיתוך פה נסמן ב-H וב-K. K ו-H. אז קודם כל נמצא את EH. אנחנו יודעים ש-AH שווה ל-1.76, כי במשולש שווה שוקיים הגובה הוא גם תיכון, וראינו ש-AB שווה 3.53. ואז טנגנס 80 שווה EH חלקי 1.76. הגדרת הטנגנס במשולש AEH, ואז מחישוב נקבל ש-EH שווה 9.98 חישוב, ושטח המשולש ABE שווה 17.56. פשוט הכפלתי EH כפול AB חלקי 2. EH כפול AB חלקי 2. עכשיו אנחנו צריכים את שטח המשולש EDC. אז אנחנו רואים ש-EK גובה במשולש EDC, כי נתון AB מקביל ל-DC, ואז ישר שמונח ל-AB מונח גם ל-DC. ואז אנחנו יכולים להוריד את גובה הטרפז שקיבלנו מקודם ולקבל את CK. EK שווה 7.41. חיסור קטעים.
EK שווה EH פחות KH. זה 9.98 וזה גובה הטרפז 2.61. גובה הטרפז. ואז שטח המשולש ACD שווה 9.63. שטח המשולש ACD שווה 9.63 כי זה שטח משולש ACD שווה ל-EK כפול DC חלקי 2. ואז היחס הוא 1.82. חישוב. פשוט מאוד, חישבנו את שטחי המשולשים וחילקנו. אני מקווה שמה שעשינו פה ברור. אפי, במקום השטח משולש ACD שווה ל-EK כפול DC חלקי 2, אפשר לכתוב נוסחה לחישוב שטח משולש? רגע, אפי, אתה יכול לחזור? כן, אפשר, אבל במקרה הזה עדיף ממש לרשום את הצלעות, כי אני הצבתי אותם גם. אוקיי.